יש לי בעיה. אחר כך אני אנסה גם זה, בעצם עצמי. מה זה וידאו? מספיק, אנחנו מדייקים ואנחנו הורסים. כל לא מוסיף גורם, מכיר? אתה לא דין שחור? לא, אנחנו נצבע את זה אחר כך, רוצים ליום ראשון למנהלת לעצבן אותה. באמת, אבל חבל, אחר כך לא יורד. יורד, לא, צבע לבן. צבע לבן מורדים את זה, אחי. מה נשמע איתי? זה מה נשמע? מצוין. עד כדי ככה אתם משקיעים? מה זה איתי למה? סתם. כל הגן, מה? תגיד לי איתמר, גרצי, אתה מכיר אותו? מי? גרצי. כן. למה? אתה רוצה לצלם? רוצה לצלם? לא. מה, אתם יודעים פה כאילו? זה עם האדום ועם השחור. יאללה. שבת שלום. לא מכיר אותו. לא מכיר אותו? לא. עבור על הפנים שלך. הוא מכיר אותי ואני לא מכיר אותו. עבור על הפנים שלך לא מכיר אותו. באמת שאני לא מכיר אותו, אלי. נראה לי זה חבר של הרב קקון. מי? הרב? כן. של הבן של הרב. זה איתה, קטלני. איפה אנחנו שמים? יאללה. אתה רוצה אני אתחיל? בטח. אתה רוצה לראות? אבל רגע, לא, אל תעשה, צריך להיות. כאילו בזמן שזה, לפני שזה מתייפך, אתה צריך למרוח את זה. נכון. אין, לא השארנו מקום לכלליות. מה זה, כמה זמן זה מצלם? 3 דקות. זה אפשר לנתק.